אהלן לכל העוקבים שלי. שלום. אתם לא מבינים איזה דיכאון. אני אמור להיות עכשיו במסיבת תחפושות של העבודה, ומה זה לא בא לי להיות במסיבת תחפושות של העבודה? אני נראה דביל ואני לא מרגיש בנוח. אבל הבוס אמר שאני חייב להגיע. אני לא מבין, אני כאילו עושה את העבודה שלי כמו שצריך, אז למה אני חייב לבוא למסיבה? אני אומר לכם, הכל אצלו משחקי כוח. הוא רוצה להוכיח שהוא הבוס ואני הבורג הקטן. אין לי כוח למשחקי הכוח האלה. אבל מה לעשות? בוא נגיד, תמיד היו כאלה וגם תמיד יהיו. גם בסיפור הזה של פורים היה בדוק, הכל שם היה ענייני כוח. ובוא נגיד, בענייני כוח זה לא תמיד איך שזה נראה. קחו את המלך אחשוורוש. לא סתם מלך, זה מלך ששולט על 127 מדינות, מהודו ועד כוש. חצי עולם. כמה כוח? אבל תכלס, כשקוראים את סיפור מגילה, מבינים שיש פה בעצם מלך הפכפך וחסר מוד שדרה, שכל מי שסביבו מצליח לערבב אותו ולתמרן אותו. זה מלך זה שבתחילת הסיפור הוא חייב לעשות כזה שואו במשתה של 80 יום. 80 יום, כדי להראות לכולם כמה כוח ואושר יש לו. טיפה מוגזם? לא חושב? מלך שדורש מאשתו ושתי להתייצב למשתה, לא כי הוא מתגעגע אליה, אלא כדי להוכיח שגם כאן הוא גבר שתפס מלכה שווה. וכשוושתי מעיזה לסרב, תכלס מלכה, אז הוא מגרש אותה. ועל פי עצת שריו מפרסם זאת למען יראו ויראו, שהרי על כל גבר להיות סורר בביתו. יענו להבהיר מהבוס בבית. אז אם עוצרים רגע וחושבים על זה, מעשים קיצוניים ומופרזים כל כך, אתם עדיין חושבים שהוא כזה חזק? אולי הבחור משתדל קצת יותר מדי? ומורדכי. אז מורדכי ממשפחה של מהגרים, די אאוטסיידר, אבל תשמעו, לבחור הזה היו כוחות. הוא היה חכם ומוכשר, מבין עניין. הוא התייצב בשער המלך, שם לב, הקשיב לרכילויות, למזימות, חיכה להזדמנות שלו להתקרב למעגלי הכוח כדי שיוכל להשפיע. ואסתר! איך אפשר בלי אסתר? אז בתחילת הסיפור, אסתר היא נראית קצת חסרת כוח לחלוטין, נכון? יתומה יהודייה שנלקחת בכוח מביתה אל ארמון המלך. אבל היא שומרת את זהותה היהודית בסוד. זה עתיד לשמש לה נשק וכוח. איזה טיזר, שערו איתי, זה כדאי. ולבסוף, המן, בחיר השרים של אחשוורוש, איך אומרים? מהקרובים לצלחת? ומה זה נהנה מכל הכיבודים שבאים עם התפקיד? במיוחד מהקטע שכולם קוראים ומשתחווים לו. ריספקט. אבל אדם אחד לא מסכים לשחק במשחק הזה. נכון, מורדכי. וזה מקפיץ להמן את הפיוזים. בעיני המן, מורדכי מייצג את כל העם היהודי. וכשהוא מסרב להשתחוות לו, מבחינתו זה כאילו כל העם היהודי מזלזל בו. המן מנצל את כוחו ומשכנע את המלך להשמיד את כל בני העם היהודי שבממלכה, שהיו מיעוט ולכן חסרי כוח והשפעה. וואו, לא לדאוג, יש הפי אנד. מורדכי משדל את אסתר שתשכנע את אחשוורוש לבטל את הגזרה. בהתחלה אסתר חוששת, בכל זאת, זה די מסוכן. אבל היא לא רק משתכנעת, פתאום היא יוזמת ומתחילה להזיז עניינים. אסתר מגייסת כוח נוסף, היא מצווה על כל העם לצום ולהתפלל למענה. זה סוג של גיוס המונים, אלא שבמקום כסף היא מגייסת וייבים טובים. בתחכום ובהמון אומץ, ועם קצת עזרה מהכוחות הנשיים שלה, אסתר מתייצבת אצל אחשוורוש ודורשת ממנו צדק ליהודים. וזה עובד. היא מצילה את העם מהאסון. חתיכת תהליך עברה אסתר שלנו. היהודים חשים הקלה ושחרור מאיום ההשמדה הנוראי ויוצאים במסע אלים נגד אויביהם. נכון, מדגישים קצת פחות את החלק הזה בסיפור, אבל גם מסע זה מעלה שאלות על השימוש בכוח. מסופר שהיהודים הרגו 75,000 משונאיהם. קשוח. אני מניח שחלק מהשונאים היו איום של ממש, אבל כולם? ברור שהיהודים היו מפוחדים, מתוסכלים וכועסים, ופתאום הכוח היה בידיהם, אבל בונה, צריך לחשוב טוב טוב מה עושים בכוח הזה, לא? אז איך זה נגמר בסוף? כולם יודעים. המן נתלה על העץ שבנה למורדכי, מורדכי זוכה בכבוד רב, ואסתר היא הווינרית הגדולה. היא זוכה בהערכת העם, במגילה על שמה, ובדורות של ילדות שמתחפשות בדמותה ורואות במודל לחיקוי. נכון שהמון בסיפור הזה נע סביב כוח? אני בא! טוב, לא נראה לי שיש לי ברירה. אני חייב להיכנס. כשאני אהיה הבוס,
אין יותר מסיבות תחפושות, רק מסיבות בזום, וכולם יצטרכו להגיע. שיהיה לכם חג פורים שמח. צ'או.